יושבים שעות בודקים את האתרוג, אבל לא מצאו שנייה לבדוק את הלב שלהם, האתרוג האמיתי. כמה אנשים מהדרים באתרוג? כשאין עליו שום דבר פסול, או אין עליו שום מלוכלך, או אין בו איזה פגם, או אין בו איזה חס שלום, איזה נקודה, או איזה שחור, או איזה כילוב. אתה נאמבר וואן, אתה דה בסט. יעלום. אתה הכי יפה. הכי הכי. מראה קדוש ברוך הוא, אני רוצה להדר בלבבות. אומר, והרי מה שווים מצוות שאין מידות? מה שווה אדם מניח תפילין ואין לו לב? מה זה שווה? מה זה שווה ביום כיפור בת וקס דיכם? עבר יום כיפור את שורפת הבית. מה זה שווה ביום כיפור אתה בא אומר לאשתך סליחה? עובר יום כיפור אתה מתעלל בה. מה זה שווה אתה בא לבקש מאבא שלך ואמא שלך סליחה לפני כיפור? לא עובר דקה מיום הכיפורים, אתה כלל, אתה פרק את ההורים שלך, אתה לא מתבייש. על זה אומר הקדוש ברוך הוא, סוכות זה המבחן האמיתי. כי בסוכות אני, אתה הולך למסור את הפתק, אני רוצה חיוכים. בסוכות, לשמח אנשים זה הדבר הכי גדול בעולם. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה זה. כל מה שהכנת לסוכות לא שווה לכלום. לא חייכת לבני אדם. לא חייכת לבני אדם. כל הסוכות זה סמיילים. כל הסוכות זה תחייך. כמה אנשים לפני הכיפורים, אוכלים, שותים, לא מעז לשתות, לא מעז לאכול, לא מעז להתקלח. הוא אומר לך מה, אני כיפור הזה, אני צם. אני צמה. אין, כיפור זה יערק בל יעבור. נו, עבר כיפור, השתנית? שינית משהו? המבחן שלך זה לא כיפור, זה זוכות. אם ביקשת סליחה והתכוונת, אם ביקשת מחילה והתכוונת, אם אתה באמת רוצה להיות בן אדם והתכוונת, המבחן שלך זה לא כיפור, זה סוכות. בוא נראה אותך בסוכות שמח ומשמח. מאמין וגורם לאנשים לחיות באמונה. זה המבחן שלנו, סוכות. מה יותר גדול? מצווה בשמחה או מצווה בעצב? בשמחה. בוא נראה אותך. עדיף שהלב שלך יהיה מודר והאתרוג שלך יהיה כשר. מאשר שהאתרוג שלך יהיה מודר והלב שלך יהיה ספק כשר. אומרים רבותינו אחרי 40 יום המבחן של האדם עכשיו אחרי 40 יום נותנים לך כמה שעות לראות איך אתה מסוכות. אם אתה גורם לאנשים לחייך, אם אתה בשמחה. זה המבחן. כל מה שכולכם פה עברתם והתרגשתם והתכוננתם וסליחות ואשכנזים התחילו וזה ואלך הספרדים יחמירו וכל היום חטאנו וכל המבחן זה סוכות. עכשיו נראה אותך מוכל, שמח, מקבל אחד את השני, מכניס את הסוכה את כולם, גורם לשם לחייך, מאכיל אותם, מחזיק בהם. בוא נראה אותך, סוכות זה המבחן.